קוראים לי סוקה, אני הבוס כאן. לא כשף של אדמה, מים או אוויר, אני כשף של מלחמה. קוראים לי סוקה, אני הבוס כאן. לא כשף של אדמה, מים או אוויר, אני כשף של מלחמה. קוראים לי סוקה, משבט המים הצפוני, מאסטר של כשפות הבומרנג, אל תתעסקו איתי. לוחם דגול, הגעתי ממקום די קר, אם תילחם נגדי אתה כבר לא תראה מחר. התחלתי מסירת קנו קטנה, עכשיו טס באוויר, הפעם מכין את התוכניות, אני המוח של כל הקבוצה. אם תחפש מידע עלינו תנסח לא תמצא, ואם תמצא אז נחכה לך בדלת הכניסה. חוש ההומור שלי כה מפותח, זה לא מוערך, עם כל הכשפים פה מסביבי אני תמיד נשכח. זה לא מפריע לי לשבור את כולם, צוות אבטר אני חייב לשמור על כולם. אל תתקוף אותי, אני לא מאומת האש עם החרב שלי, רק בנות אני כובש. אולי אנג יכול לשלוט באלמנטים 4, אבל אני יכול לשלוט באלמנט ההפתעה. קוראים לי סוקה, אני הבוס כאן. לא כשף של